קודם כל, אני מאוד מתרגש שאני אמצא פה במוסקווה. זה לא דבר פשוט. לכל מי שאמרתי שאני מוזמן למוסקווה, הסתכלו עליי, מה? פיוט במוסקווה? איך זה? אתה צוחק? אבל הנה אנחנו רואים שלמוזיקה אין גבולות. ולפיוט בעיקר, וזה לא חשוב אם זה יהודים או אפילו לא יהודים, הם פשוט שומעים יותר את מה שהשירה רוצה לומר, ולא רק את השירה עצמה, לא את המוסיקה עצמה, יבשה. עכשיו לדבר עליי. יליד מרוקו, תלמיד מקהלה שנקראת אם הבנים במרוקו. שם היו בעיקר ילדים יתומים, כמוני. אבל במקהלה זה היה חלק מתוכנית של בית הספר. יש חשבון, יש חומש, יש מקצועות, כן? כל המקצועות, יש צרפתית וקצת ערבית גם כן היה. ויש גם מקהלה. ומשם התחלתי את הדרך שלי, אף פעם לא חשבתי שאני אעשה מזה קריירה, כי אני עסקתי יותר בחינוך. בגיל 13 נסעתי ללונדון ללמוד בישיבה אשכנזית, שניידר, ושם למדתי גם יידיש, כי חייבים ללמוד יידיש שם. למדתי גם קצת חזנות. החזנות הראשונה שלי הייתה לא אצל הספרדים, אלא דווקא אצל האשכנזים, בטנג'יר. הייתי חזן כמעט 4 שנים אצל הקהילה האשכנזית בטנג'יר. ואחר כך פתחתי בית ספר, כשחזרתי מלונדון, פתחתי בית ספר במרוקו. משם עליתי לארץ ב-64. הייתי מורה כ3-4 שנים, אחר כך הייתי מנהל בית ספר 21 שנה. אז כך עסקתי יותר בחינוך עם הילדים, שתמיד אהבתי ואני אוהב, ולכן יש לי גם משפחה גדולה בלי עין הרע של 11 ילדים, וכל הכבוד לאשתי, לא לי. אז תמיד עסקתי, עיקר עיסוקי היה בחינוך. לפרנס משפחה גדולה מחינוך אי אפשר. אז תמיד כששאלו אותי מה אתה עושה, אז אני אומר להם שאני עוסק בחינוך ומתפרנס משירה. ואז אולי משרד החינוך יבין שצריך להעלות את המשכורות של המורות ושל המנהלים. התמזל, באמת היה לי מזל גדול שלמדתי אצל רב מאוד מאוד חשוב בשם רבי דוד בוזגלו, שהוא למעשה, אני יכול לומר שהוא ידע את כל המוסיקה האנדלוסית, שהיא מוסיקה מאוד מאוד רחבה. אבל היא בנויה בצורה מאוד מסודרת, עם ספר, מה כתוב, והמקמים, שזה הנובות, למוד, בפרנסה, המקצבים, הנושאים עצמם, התכנים, זה משהו מדהים, איך שזה כתוב. וזו המדינה היחידה הערבית, המדינה היחידה בעולם, שיש לה תורה כתובה, סגורה, להבדיל, כמו שאתה אומר, תנ"ך. אתה לא יכול להוסיף על התנ"ך משהו. יש לך פירוש, זה בסדר. אבל להוסיף עליו, אין. עד כדי כך שאם אתה בא לערבי ואתה אומר לו, יש לי איזה קטע מוסיקה וזה, שלא כתוב בחייק, הוא אומר, כן, זה ברוואלה. זה משהו outside from the context. אז נחזור לרבי דוד בוזגלו, שלמדתי אצלו, הוא היה אדם עיוור, הוא לא ראה. קוראים לזה בעברית סגינאור. הוא היה תלמיד חכם גדול, קודם כל, פיקח עצום, חכם בצורה מדהימה, ידע של כל המוסיקה האנדלוסית, אני יכול לומר כל, אולי קצת פחות, אבל מה שאני יודע, גם ערבים התייעצו איתו, והכתיבה שלו בעברית זה משהו שאני יכול להשוות אותו לרבי שלמה בן גבירול, רבי יהודה הלוי, ממש עם הגדולים של תקופת ספרד. ללא הרבה מזל, או בגלל שהתקופה עצמה
אנשים יותר התעסקו בלעלות לארץ, להתאקלם, וכל הדברים האלה, אז זה הוריד מההכרה, אבל במרוקו הייתה לו באמת הכרה גדולה. ולכן אני היום אפשר לומר היחידי, היהודי היחידי, שעושה את המוסיקה הזאת שנקראת מטרוז'. מטרוז' זה קום, דיון פרנסי, לקונטיק ברודי. זה הריגה של התפילה הערבית, המוסלמית אפשר לומר, והתפילה היהודית. אם לא בתוכן, ודאי בתוכן כולנו מתפללים מאותו אלוהים, אבל במוזיקה עצמה ובהשפעה, כשגמרתי את החינוך בבית הספר, זאת אומרת, יצאתי מניהול בית הספר, אז הייתי רב קהילה בלוס אנג'לס. אז פעם עבר ליד בית הכנסת שלי ערבי, והוא שמע את המוסיקה שלו. הוא נכנס לבית הכנסת, חשב שהוא במוסקה, לא בבית כנסת. למה? כי יש קטע מאוד דתי ש... בילה יא תורה... וזה אל אדון על כל המעשים שאנחנו שרים. לאות לך את ההשפעה. אז לכן היום אני מוזמן למרוקו לפחות פעמיים בשנה, לפעמים שלוש. מופיע עם התזמורות מספר אחד, פעם אפילו המזכיר של המלך הביא לי תזמורת של 90 נגנים, הם בנו תזמורת של כל, הוא אמר לי, אתה, כל הנגנים שלנו חייבים לדעת שיש יהודי שעושה עבודה כזאת, מדויקת, טובה, ברמה, והם גם יש להם גאווה מקצועית במקצוע שלהם, כשמלווים יהודי עם זקן ועם ציצית ועם כיפה ועם כובע, במוסיקה שלהם הם מתפארים בזה. עד כדי כך שאני מבקש מהם שאם מזמינים אותי לפסטיבל שלוש שנים, שיעזבו אותי בשנה הרביעית ככה שזה יישאר טעם טוב. אז אני מופיע בפסטיבל ברבת, בפסטיבל בפס, בפסטיבל באסאווירה, כבר שהופעתי שלוש שנים רצופות. ואני מאוד שמח שאני שליח לפרסם את הנושא של הפיוט ושל המוסיקה הזאת ושל האחדות שיש בין יהודים לערבים במרוקו, וכל העולם צריך ללמוד מזה. כן, פיוט. בוא נאמר, אשתי עשתה אוכל טוב. אני לא מוצא סידור ואני אומר לה ברכה מהסידור. אלה רגשות של תודה רבה באמת מה שעשית, וזה האוכל שלך הוא בשבילי היה כמו שמש בצהריים, או כמו משהו שמחמם את הלב בזמן שהשלג יורד פה ברוסיה. אז כשאני אומר לה את הדברים האלה, היא מבינה כמה תודה אני אומר לה בשפה שלי. זה לא כתוב. זה משל, כמובן. אז הפייטן רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על דבר מסוים. הוא היה חולה ועכשיו הוא בריא. ואז הוא כותב, אגדל לך אלוהי כל נשמה, אני מגדל אותך הקדוש ברוך הוא שאתה נותן את הנשמה, ועודך ברוב פחד ואימה, אני מודה לך עם פיר, עם, ממש עם פחד מצד אחד, אני שר. אז זה העניין של וגילו ברעדה. יש גם גילה, אבל יש דיסטנס, שאתה שמח בבורא, אתה אומר לו תודה. אז זה הפיוט, זה הגלואר של הקדוש ברוך הוא, או על כאב, או על פטירת אדם קרוב, או על שמחה, יעלה יעלה בואי לגני, הנץ רימון, גם פרחה גפני. גם שיר השירים זה שירה, אבל זה שיר השירים, זאת השירה. אני בדרך כלל, כל פייטן או כל זמר, יש לו את ה... שיר אחד או שניים שבו הם זוכרים אותו. הוא יכול לשיר 50 שירים או 50 פיוטים, אבל רבי חיים לוק שער פתח דודי קומה פתח שער, זה של רבי שלמה הלוי, רבי שלמה בן גבירול. למעשה הפיוט הזה הוא על שיר שכתבו הערבים. אנא מליף יש ושעלי אמני, והפיוט והשיר הזה של הערבית, אני אפילו קורא לו פיוט, הוא כל כך מוסר,
הוא מדבר על הביטחון, איך הקדוש ברוך הוא צריך לפתוח, איך האדם צריך לפתוח בהקדוש ברוך הוא, כן? שכשנולד תינוק, הוא נולד ערום, והקדוש ברוך הוא דאג לו לווירוסים שלא יהיו, ולנוגדנים שיהיו, ולחלב אם שיהיה, ולמה אתה דואג עכשיו ולוקח לי את הפרנסה? מה אתה רץ לקחת לי פרנסה? אתה מבין? אז כל הדברים האלה, יש כל כך השפעה, סימביוזה בין הדברים, זה משהו מדהים. אבל אני אתן לך דוגמה, והדוגמה היא דוגמה מאוד מאוד, אבל חיה. השנה, בפסטיבל בסווירה, בנובמבר 2010, החלטתי לשיר שיר דתי שמדבר על מוחמד. היה לי מזל שהיה איתי עוד ערבי, זמר, ואמרתי להם, אמרתי לקהל, הקהל מקבל אותי עם הרבה אהבה. אמרתי להם בערבית, אללה פרק אל-אדיין, הקדוש ברוך הוא הפריד את הדתות, לא אנחנו. יש יהודים, זה השורש, ויש את הנצרות, ויש את האסלאם, זה בעיקר. הבודיזם וכו' וכו', נאמין, עזוב את זה בצד. אמרתי להם, הערב אני אשיר שיר, שאתם תתפלאו איך יהודי בכלל שר אותו, ואיך יהודי דתי או רב שר אותו. الحرم يا رسول الله الحرم يا رسول الله אבל בשיר הזה כולם ממש זה בשבילם זה היה נכנסו לזה מין אקסטזה כזאת דתית תבין אבל השיר הזה אמרתי רגע אתם לקחתם את כל השיר מי שכתב את השיר הזה הוא לקח אותו בספר שלנו של יום הכיפורים כל הרעיונות של רבי יהודה הלוי בפיוטים הכי יפים או הכי אמיתיים ביום הכיפורים, הם פשוט לקחו את כל הרעיונות וכתבו אותם בערבית. היו שם שניים או שלושה בתים שדיברו נטו על מוחמד, אמרתי להם, זה אני משאיר לערבי שישאיר אותם. אז ככה שההשפעה של היהודים על הערבית או על הערבים באמת הייתה מאוד חזקה, בוא נאמר שהם עשו את זה ביחד, זה ודאי. חבל שהאנושות, בוא נקרא לה ככה, לומניטי, לא תכיר את הדבר היפה הזה. כמו שכולם צריכים להכיר את הפרחים היפים, את הציפורים היפים, את הטבע היפה, שם אין חול ואין קודש, אז צריך להכיר גם את הפיוט היפה, את השמחה שיש בזה, את העצב שיש בזה, את מה אתה אומר. Thank you.